אבי, זיכרונו לברכה, אמר לי פעם שאני מפלצת. כי לא היה במשפחה מישהו שעסק בנגרות. הסבא שלי היה רואה חשבון וכלכלן של תחנת כוח. ואבי המנוח היה חשמלאי. וגם אחי למד להיות מהנדס חשמל, ועד היום הוא כזה, הוא עובד מהנדס חשמל. וזאת הסיבה שאבא, זיכרונו לברכה, אמר עליי שאני מפלצת, שאני חרגתי מההרגל המשפחתי והפכתי להיות נגר. אבל היה מרוצה מזה שאתה נגר? אני חושב שכן, אבל לא בדיוק חשף את זה. אולי הוא שמח שאני מתפרנס מעבודת כפיים. האמת שלא כל כך שוחחנו על זה. אני רק משער את שמחתו. תגיד, מה זה נגרות בשבילך? אפשר להגיד שזה ענף של חקלאות. זאת אומרת, קודם כל מתעסקים עם עץ, שזה דבר צומח, וחותכים את העץ ומקצים את העץ וקודחים בו חורים. אז אפשר להגיד שההתעסקות בעצים לאחר מותם, אפשר לקרוא לזה עיסוק חקלאי. בילדותי ראיתי נגרים בונים בית. במקומות שגדלתי זה החומר הנפוץ לבניית בתים. בנו בית מגזעי עץ, ובאיזשהו שלב הגיע הזמן להכין את החלונות ואת הדלתות. אז הם התחילו לעבוד ממש כמו נגרים. הם התקינו לעצמם שולחנות עבודה, והקציעו את העץ עם מקצועים כאלה, עם מקצועי עץ. היו הרבה שבבים, וזה היה יפה מאוד בעיניי. במיוחד אהבתי את השבבים, כי אחרי שהם היו הולכים הביתה, אספתי אותם והשתתי אותם בשלוליות, כי זה היה באביב והיו הרבה שלוליות בסביבה. הרכזתי אותם בצרורות עם חוט והייתי משית אותם. וזה היה מעניין מאוד. וערב אחד אני אמרתי לאבי המנוח, אמרתי לו, אבא, אני רוצה מקצוע כזה שמוציא שבבים. אז אמר, איפה אני אקח אחד כזה? אמרתי לו, אפשר לנסות אצל הנגרים שעובדים בבית ההוא. בן כמה היית? בן 5. אז הוא אמר לי, ננסה מחר בבוקר. ובאמת בבוקר הלכנו לנגרים, ואבא אמר להם, אני רוצה לקנות מכם מקצוע. והם אמרו לו, תביא בקבוק וודקה, יהיה לך מקצוע. וזה מה שהיה. אבא הלך לעבודה, חזר יותר מוקדם, עם בקבוק וודקה בכיס, והוא הלך בעצמו אל הנגרים, וחזר הביתה קצת שטוי, ועם מקצוע ביד. והוא נתן לי את המקצוע, ואני התחלתי להקציע. הכי טוב היה להקציע את הפינות של השרפרפים, כי המקצוע לא היה הכי טוב ממה שהיה להם.
נתנו איזה מקצוע מצ'וקמק שהוא לא היה כל כך טוב. ואני הקצתי הרבה פינות של שרפרפים, והגעתי גם לשולחן, שגם היה שולחן עץ, וניסיתי גם שם להקצה את הפינות. ובדיוק בזמן הזה, שאני התחלתי עם השולחן, חזרה אימא מעבודה, וראה את כל הבלגן בחדר, ואת כל הפינות המוקצעות, והיא הביאה את ההתנגדות שלה לפעילות הנגריאלית, וגם חיזקה את דעתה בכמה צביטות מקצועיות. ככה בגיל 5 הפכתי להיות נגר, בעידודו של אבי, ובצביטות עידוד של אמי האחות המוסמכת. ומה זה בשבילך? אני חושב אולי זה הייעוד שלי. ככה נולדתי. ועם השנים הגעתי באמת ליישום של אותה תכונה מולדת.